שלום לכולם. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך להיכנס לתיבת המייל החדשה שלנו. הדבר הראשון שאני אעשה זה אכנס לדפדפן באינטרנט. זה יכול להיות כל דפדפן, וכדאי שזה יהיה דפדפן כרום הצבעוני של גוגל, מכיוון שהוא עובד הכי טוב עם החשבון שלנו. אני פותחת כרטיסייה חדשה ונכנסת לאתר gmail.com. כשאני צריכה להקיש את שם המשתמש או לכתוב את האימייל, אני משתמשת באות S ו5 ספרות האחרונות של תעודת הזהות שלי. כל אחד ותעודת הזהות שלו. ziv-school.com. זו כתובת המייל. אני לוחצת על הבא, ועכשיו אני מקישה את תעודת הזהות שלי האישית ונכנסת לאתר. כדאי לשמור את הסיסמה כדי שהמחשב ידע תמיד להיכנס, אלא אם כן זה לא מחשב שלכם. ההודעה הראשונה, ברוך הבא לחשבון החדש שלך. אנחנו מסכימים לתנאים. ועכשיו יכול להיות שהוא יבקש ממני, שהג'ימייל יבקש ממני ליצור סיסמה חדשה. והסיסמה חייבת להיות הסיסמה חייבת להיות 8 תווים שמורכבים מאותיות ומספרים. והנה אני נכנסת לחשבון. זו תיבת המייל החדשה שלי, היא תיבת מייל אישית, וכאן אני נמצאת בדואר נכנס. כך נכנסים לתיבה. בסרטון הבא נלמד איך להשתמש בתיבה.